יש הורות חדשה עכשיו. יש הורות חדשה עכשיו. יש הורות חדשה עכשיו. ההורה המגונן יתר, ההורה הלוחץ, ההורה המפנק יתר, ההורה המתירני מדי, חסר הגבולות, יותר מדי גבולות. יש הורות חדשה עכשיו. עכשיו. וזאת ההורות, אני קוראת לה, הלא ממוקדת. Psychedelic bungee jump. זה לא פשוט, אתם גמורים בסוף היום, כל מה שבא לכם זה הישרדות, ולא לחשוב איך אתם שורדים בעצמכם, מה, כמה, לאן, מי נגד מי, מי השותף שלי, מתי אני נעזרת, איך, למי, ואני עושה את זה קצת, אחרי צעד, אחרי צעד. יש לי גם תקוות, יש לי ציפיות, יש לי פנטזיה. ואני שוב מסבירה, אנחנו היום חופרים להם. מדברים הרבה, מדברים יותר מדי.